את השוקולד דובאי. הנה הוא ככה, זה נראה, תראו את הכדאיף. ככה, ניקח קוביות. ועכשיו אני הולך להביא צלחת. למה הקלטנו כבר את הסרטון, ואתם לא מבינים איזה קשה זה. תקשיבו, אני רגע הולך להביא צלחת. כן, תביא צלחת ותבשיר את זה קצת. בינתיים אני רק מזכיר לכם לשים סב. לא את זה. כן. לא. הנה השוקולד על צלחת. תקשיבו, אני עומד עושה. יואו, יש לי רעיון מטורף. אני גאון, תביא. נכון. אולי תעשה את זה פשוט מהצד השני, מאחור. ככה, ואז אנחנו מנסים כבר לשבור את זה שעות. נראה לי שזה יבור הכי את הצלחת. נראה לי שפשוט אתה תיתן ביס מפה ואני... שבוע. וואו! זה מוק לך. מה זה הדבר הזה? כאילו, סתם עכשיו באתי לאליסה. טוב, אני לוקח לי כמה קוביות. וואו. בינתיים אנחנו אוכלים בעיקרון. יש לכם 3 שניות להירשם, 3, 2, 1. נרשמתם? יופי, כל הכבוד. תשימו לייק לסרטון ותפעילו את הפעמון למחר. שימו לייק.